היום בקייטנת אימא, החופש הגדול, יום אחרון, אנחנו בלונדה. דרך היום כמו אתכם מגניבים לילדים בבאר שבע. עשינו 50 דקות מראשון, וואלה, תשיבה שווה. רק הגענו, פה זה מתחם זוזים. יש לנו פה 3 ילדים. פה יש לנו איזושהי פעילות שסופרת כמה מהר הילדים רצים. יובל הולך לאתגר את עצמו. יובל, אתה הולך לרוץ? יאללה. רגע, חכה. יובל. דברים סופר מגיעים. אני אלחץ לך, יובל. נו, מה? לא. יאללה, יובל. רצת במהירות של 20 קמ"ש, יובל. מה? במהירות של 20 קמ"ש. מאיה, מה את עושה? מאיה, מה את עושה? יכול להתאים צורות לילדים, שזה לא? מאיה. שמגניב לגמרי? כל הכבוד, ניצח פאצ'וק. אין לך ארבע. איפה נוגה? יש פה גם ג'ימבורים מגניב לילדים הקטנים. זה עד גיל ארבע? נוגה, בוא נראה מרגש. לקחת אותי אם הייתך למקומות כאלה, זה טוב. יובל, אתה רץ עוד פעם? זה ילדים שאוהבים ארץ, אחלה, נכון? היי, בוא תראה מה נוגה מצא. יש פה כזה להתאים לילדים לבית. תסתכל את נוגה. יש. מאיה, בואי, מאיה, בואי תראי מה יש שם. בואו. נוגה, בואי תראי מה יש שם. נוגה, בואי, בואי תראי. בואו, בואו לשם, בואו. פשוט הנגר ענק, עצום, מלא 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 פעילויות לילדים. כל מיני פעילויות שממש חותכות להם את המחשבה. בואו נראה פה בינתיים, בואו פה עמוס, בואו לכאן. בואו לפה, יובל, יובל, מה יפה? בואו. בואי נראה. רגע, איפה מאיה? איפה גם סרטון בפנים? יש פה סרט? אולי אני אכנס לסרט הבא? מלא פה כבר. קצת עמוס פה. פה אולם גדול. בואי מהם פה. בואי נוגה, אחר כך נבוא בסיבוב הבא. שיהיה פחות מלא. תראי, תראי מה יש פה, נוגה.
יוגה. מגניב פה לגמרי, אנחנו בלון הזה בבאר שבע, שווה לבוא. הוא בא לך מקום בינתיים. אה? בואי, נוגה, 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 בואי. מה? תראי מה, יש פה תכף נראה סרטון, את רוצה? מאמן, שמי כזה, רצה לילדים טלפון. יש פה טלקארט. איי, איזה קטע. עכשיו, תגידי את השיפה. זה כבר עבר. יאללה, תשימי, יש פה טוב. אה, זה להציג... תציג מה שאתה שומע, מה משתמש במילים. זהו, פתח. תסתכל, מה אתה שומע? מה זה פינגווין? תסתכל על הכוח. חיות! מה המאמן של טלפון ישן? זה אטרקציה לילדים. רגע, מה את שומעת, נוגה? אבל אל תגידי תעזור לי לנחש. רגע, סבלנות. מה? רגע, נוגה, שלי תמלא את הלוח של השפות, יובל. הנה, איזה טובה הוא בא, לא נדע? בוא נראה את הראל. אבא! אפשר לבוא לפה בכיף בשבתות עם הילדים, לשרוף פה כמה שעות. הרבה פעילויות חינוכיות. אני כאן קודם. של המוזיאון? בואי נראה מה יש פלוס. אל תיגור. לאן אנחנו נלך עכשיו? לאן נלך עכשיו, נוגה? פה גם בחוץ, מתחם מגניב לילדים. זה בא. זה? כן. טוב, תכף נלך לשם. אז ביי בינתיים, אנחנו בלונדה.